טוב, נקראתי היום כדי לתת עדות, לתת עדות במח"ש, במחלקה לחקירת שוטרים, על האירוע הקשה שעברתי בכרם בגוש שילה. אני מגיעה לכאן אומנם כחברת כנסת, אבל אני רוצה לומר, יש פה תופעה חמורה ורחבה הרבה הרבה יותר של פגיעה בנשים במהלך הפגנות ופינויים, ואני היום רוצה לתת קול וזעקה לאותם נשים שהן לא חברות כנסת ושאין להם את המעמד שלי, אבל נפגעות בזו אחר זו. במהלך השבוע החולף, מאז האירוע הקשה, קיבלתי עשרות פניות וסיפורים על אירועים ומקרים מאוד מאוד קשים של נשים שחוו דברים מאוד מאוד קשים במהלך פינויים, ואני מצפה ומקווה שהמחלקה לחקירת שוטרים תמצא את הדין עם אותם אלו שפגעו ותחקור את האירוע הזה, ובאמת אנחנו נראה את הדין ואת האמת יוצאת לאור בעזרת השם. עורך דין אופיר אפרתי, לשעבר פרקליט בכיר במחלקה לחקירות שוטרים, היום בעל משרד עורכי דין, אני מייצג את לימור באירוע הזה. אני רק ארצה לומר כמה דברים כדי להדגיש שלא יהיו אי הבנות. מדובר באירוע מזעזע שבו נחצו קווים אדומים, ואני, מעבר לרמיסת החסינות הפרלמנטרית של לימור, שהיא אישה חזקה והיא עומדת היום מולכם פה ומדברת, ואולי ניתן לטעות ולחשוב שהיא לא חוותה איזושהי טראומה, במעשים של השוטרים שפעלו באלימות ותקפו אותה, הם ביצעו גם מעשה מגונה. הם לא ביצעו הטרדה מינית, הם ביצעו מעשה מגונה בלימו, ועל הדברים האלה הם יצטרכו לתת את הדין. בגלל זה הגענו לכאן היום, ואנחנו מקווים שהטיפול יהיה מהיר, חד, כמו שצריך להיות במקרים מהסוג הזה. זה נראה לך התיק שהתנהל? אני מאמין שאם החקירה תמוצה, התיק הזה ייגמר בהרשעה. מטעם ארגון חוננו, מייצג את חברת הכנסת לימור סון הר מלך, הגשנו עבורה את התלונה. אני רוצה להעיר פה איזושהי נקודה שקצת פחות זכתה לכותרות, אבל חשוב להקות על השולחן ולדבר עליה. המקרה החמור והמזעזע של חברת הכנסת זה מעין חרך, אשנב קטן, להציץ בו על תופעה מושתקת שמתנהלת 24/7 מסביב לשעון, של תקיפות שעוברות פעילות, את באו למחות כדין ומוצאות את עצמם טרף קל לשוטרים. זה מתחיל מפגיעות במרכאות קלות של מגע לא מוצדק ולא מוסבר, שאין לו שום הצדקה חוקית, שנעשה מתוך חוסר רגישות ודורסנות, עד הטרדות מיניות של ממש. ארגון חוננו שאני עובד בו מקבל עשרות רבות של תלונות מדי שנה, תלונות שרובם ממש נתקלות באוזן אטומה, ואני חושב, אנחנו חושבים שיש כאן הזדמנות בעצם להציף לשיח הציבורי את הנושא הזה, את הפגיעות החוזרות ונשנות, ולדרוש התוויית נהלים וחידוד חוקים בנידון שימנעו את הפגיעות הבאות.